השאלה אם אפשר ללמד או ללמוד את מקצועות האומנות מלווה אותנו כבר מאות שנים. בתחום המוזיקה פועלים כיום בישראל מגוון מוסדות. רובם משלבים לימודי תעודה או תואר, לפעמים כוללים גם תנאי קבלה לא פשוטים. אלא שמוזיקאים רבים יגידו, ואני מניחה שגם אלה שישבו כאן ויושבים כאן, שהסמכת המינייר היא לא הדרך ללמוד לנגן. אז מה כן? קבוצת צעירים פתחו לאחרונה את בית הספר למוזיקה ושקט. הם טוענים שהתשובה נמצאת אצלם. כן, כן. שירה אלה מכתבתנו פגשה אותם. אלעד לוי הוא מורה למוזיקה אנדלוסית כבר 7 שנים. הוא מוכר בתחומו ומלמד במוסדות השונים, אלא שהשיטה בהם לא מגשימה בעיניו את החזון הנדרש ללימודי מוזיקה. לכן הצטרף לוי לחבורת מוזיקאים צעירים, ויחד הם הקימו בית ספר שלומדים בו מוזיקה בצורה אחרת, בלי מבחנים או תעודות, אלא פשוט מנגנים. אז איך מוודאים שהתלמידים יפנימו את החומר? לוי מסביר. איפה כביכול התלמידים נמדדים, הם ימדדו בהופעות שיהיו. והמטרה היא שבסופו של דבר, אוקיי, אנשים יבואו ללמוד, זה נחמד, זה יפה וטוב, אבל אנחנו כבני אדם חייבים יעד. כאילו לבוא ולעשות מבחן על הכתב, אוקיי, זה מבחן. לבוא ולהופיע עם זה ולראות איך זה עובד, זה בעיניי המבחן האמיתי. כדי להתקבל לבית הספר, יש צורך בידע מוזיקלי בסיסי. לא צריך לדקלם מושגים כמו קווינטה גדולה או סולם דיאטוני, אבל חשוב להכיר מספיק את שמות התווים והסולמות. אדבר רוזנברג, פסנתרנית, שהגתה יחד עם חבריה את הרעיון לקבוצה החדשה, לא מבקשת למחוק את חשיבות המוסדות הקיימים. אבל אולי כשזה נוגע ללימודי מוזיקה, התבניות המוכרות דורשות חשיבה מחדש. אני חושבת שהאקדמיה ובכלל המוסדות בארץ עושים דברים מדהימים גם, והרבה אנשים הם מאוד מאוד נכונים. אני פשוט חושבת שחשוב לייצר עוד דרכי פעולה לאנשים שזה לא מתאים להם. אנחנו הלכנו למורים והגענו איתם הדרמטה להבין כמה זמן שיעור צריך להיות. הוא יהיה שעה, שעתיים, 3 שעות. ממש לפתוח את כל העניין הזה של לימודים ולומר מה אנחנו עושים כי זאת התבנית שכולם עושים ומה אנחנו עושים כי זה באמת נכון לנו. במשך 2 פעל בית הספר למוזיקה ושקט רק לקבוצת חברים מצומצמת. השנה, בשל הביקוש, הוא נפתח לראשונה לקהל הרחב. אחד מן ה-50 שהתחילו את שנת הלימודים הנוכחית הוא נבו קסטיאל, שעד עכשיו נמנע מללמוד במוסדות הקיימים. יש סיבה שלא הלכתי, כי הרגשתי שזה באמת דחוס מדי. באמת, בבית ספר למוזיקה ושקט, התנאים מאוד מאפשרים, אין מישהו שיושב לך על הראש וזה, זה נטו מאהבה למוזיקה, וכשכולם עושים את זה מאהבה, זה פשוט מטורף. אין לנו ציונים, אין לנו מבחנים, אנחנו פשוט מנגנים. ואם רק מנגנים כל הזמן, מתן כספי, אחד המייסדים, נדרש לעתים קרובות לענות על השאלה, למה דווקא השקט הוא שניסה בראש שם בית הספר. בבית ספר אין זה עניין פרקטי לשקט. יש מוזיקה, זה בטוח. שאומרים שקט, אז לכל אחד מפרש את השקט בדרך שלו. לא הבנו את השקט מתוך מקום של תבואו לבית ספר יהיה מוזיקה ואתם תחוו גם שקט. זה לא העניין. כאילו, השקט זה שלך, ותחליטי איפה זה בא ואיפה זה נכון לך. במקום מחברות ועטים, רק לנגינה. ובמקום מבחן מסכם, הופעה חגיגית ומושקעת. בית הספר החדש למוזיקה בירושלים מציע קצת שקט, פנימי לפחות, במרדף אחר התארים האקדמיים במוזיקה.